Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. חאג' אמין כותב אל מיניסטר החוץ הבולגרי באותו עניין של 4,000 הילדים היהודים עליהם הודיע סר אוליבר סטנלי בפרלמנט הבריטי כי הממשלה הבריטית מוכנה לתת להם רישיונות עלייה לארץ. והוא ממשיך בפסקה השנייה. ההרשאה להתיר יציאת יהודים מהארץ בה הם גרים עתה בצורה זו לא תפתור את הבעיה היהודית ולא תציל את הארץ שממנה הם יוצאים מן הנזק, אלא להפך. יציאתם בצורה זו תאפשר להם להתקשר באופן חופשי עם בני גזעם בארצות האויב ותינתן להם האפשרות לעבור לפלסטינה ולארצות אחרות במזרח התיכון. מאיזה עמוד אדוני קורא עכשיו? אני קורא בפסקה השנייה. עמוד השני, כן? כן. כן, בבקשה. והפסקה השלישית. וכן, הישארותם של יהודים אלה מאז פרוץ המלחמה ועד עתה בארציכם ובארצות אחרות שרוצים להוציאם משם, הרי אפשרה להם לעמוד על סודותיכם ועל המאמץ המלחמתי שלכם ולהקים רשתות ריגול מסוכנות שתפעלנה לטובת מדינות האויב. בנוסף למה שנאמר כי יציאת היהודים מארצות הבלקן ומגמתם כלפי מדינות ערב ובפרט לפלסטינה עלולה לגרום נזק לאומה הערבית בת הברית הפועלת לצד מדינות הציר ובנות בריתן, אומה ערבית המאחלת להם ניצחון מקרב ליבה. והנה מה שמבקש חאג' אמין, לכן אבקש שתרשו לי להפנות תשומת לבכם אל הצורך הדחוף לפעול למניעת יהודים אלה מלעזוב ארציכם ולנסוע לפלסטין. הפתרון הנכון לבעייתם הוא שיצאו מארציכם למקום אחר, בו יהיו תחת השגחה חזקה ונמרצת, כמו בפולין למשל, בכדי להישמר בפני סכנתם ולהרחיק את נזקם. בכך תעשו שירות גדול לארציכם, והאומה הערבית תעריך פועלכם ותגדיר ידידותה לכם. משלוח היהודים מבולגריה לפולין להשמדה, זה יגדיר את ידידות האומה הערבית אשר חאג' אמין השים עצמו דוברה אל העם הבולגרי. הוא איננו כותב להשמדה. כן, אבל זה ברור לגמרי, אדוני. תחת ביקורת חמורה. כן. כן, זה תלוי בתאריך, אם ב6 למאי 43. ברור לגמרי. היה ודאי ידוע. ב6 למאי 43, מי שבא בסודם של הגרמנים ידע מה פירוש משלוח יהודים לפולין. סוף. 1312 שלנו הוא תעתיק שנמצא באותו ארכיון, כנראה העתק אל מיניסטר החוץ של רומניה. אמרתי, חאג' אמין פועל בכל החזיתות.
הוא אינו בוטח בפנייה אל ריבנטרופ, הוא רוצה לפנות גם אל ארצות המוצא, מהן צריכים היהודים לצאת. ובכן הוא פנה לבולגריה, עכשיו תעתיק פנייתו למיניסטר החוץ הרומני. שוב באותו עניין, היהודים רוצים לצאת לפלסטינה, הסוכנות היהודית השיגה צרטיפיקטים להגירתם של 1,800 ילדים יהודים, מלווים על ידי 200 מבוגרים והעברתם מרומניה. נחרג ג'מיל, והמכתב אומר בסוף: מסיבה זו אני מבקש את הוד מעלתו להרשות לי להפנות את תשומת ליבו הנעלה להכרח למנוע עזיבת היהודים את ארציכם לפלסטין. אם ישנן סיבות המחייבות הרחקתם של היהודים, יהיה זה הכרחי ורצוי יותר שיעזבו ארציכם למקום אחר, בו יימצאו תחת פיקוח פעיל ויעיל כמו בפולין למשל, ובאופן זה להישמר מסכנתם ולהימנע מנזקם. אותו סגנון כמו הפנייה לבולגריה. כתב 1264. ב-1308 שלנו, הרי היא תרשומת של מיניסטריון החוץ הגרמני, לפיה יועץ השגרירות האיטלקית בברלין הודיע על פניותיו של המופתי למיניסטר החוץ האיטלקי למניעת עלייתם של 4,500 יהודי בולגריה לארץ. המופתי מבקש לפעול למניעת העלייה והודיע לאיטלקים כי הוא פונה בעניין זה גם לממשלת גרמניה ובולגריה. בית המשפט יועיל לשים לב כי המופתי שהה אותה שעה ברומא, וכמה מן המכתבים שהמצאתי לכם בחתימתו נכתבו ברומא. כתב 1265. ולא לחינם הלך זרזיר אצל עורב. ב-1302 שלנו הוא מכתבם המשותף של חאג' אמין אל-חוסייני ושל רשיד עלי אל-קילני מרומא אל מיניסטר החוץ הגרמני יואכים פון ריבנטרופ. ב-28 לאפריל 42 מצהירים שני המנהיגים הערבים לאמור: אדון הרייכסמיניסטר, בשיחותינו איתכם הבענו אמונתה של האומה הערבית במעצמות הציר ובמטרותיהן הנעלות והמטרות הלאומיות של הארצות הערביות במזרח הקרוב הסובלות כעת מדיכוי בריטי. הצהרנו על נכונותה של האומה הערבית להשתתף במלחמה באויב המשותף עד לניצחון הסופי. הננו מבקשים עתה שהממשלה הגרמנית תצהיר על נכונותה להעניק לארצות הערביות הסובלות כעת מדיכוי בריטי כל סיוע אפשרי במלחמתם לשחרור, להכיר בריבונותן ובאי תלותן של הארצות הערביות במזרח הקרוב הסובלות כעת מדיכוי בריטי, ולהסכים לאיחודם של המשתתפים, וכי כולם יחד יבקשו חיסולו של הבית הלאומי היהודי בפלסטינה. מוסכם כי ניסוחו ותוכנו של מכתב זה יוחזקו בסוד עד שיוחלט אחרת בהסכמה הדדית. קבל נא אדוני הרייכסמיניסטר את ההבטחה להערצה היוצאת מגדר הרגיל על החתום אמין אל-חוסייני רשיד עלי אל-קילני. כתב 1266.
גם יומנו של מופתי ירושלים חאג' אמין היה בין המסמכים אשר נפלו בידי בנות הברית, ומר ארזי מאמת אותה. 1306 שלנו הוא תרשומת ביומנו של המופתי בדף הנושא תאריך 9/11/44. שם רשומות 6 מילים שרק 3 מהן הצלחנו לפענח, הן רשומות בערבית. 3 אלה אומרות: הטוב בידידי הערבים. רגע אחד, נראה את זה. איפה זה? למעלה אדוני, בעמודה הימנית. 9/11, 9 לנובמבר, 22 לזיל חג'ה, יום חמישי. הטוב בידידי הערבים, ומתחת לזה באותיות לועזיות איישמן. רגע, אני רוצה לראות את המילים הערביות פה. בבקשה, זה למעלה אדוני כאן. אתה יכול להבין? 6 מילים בערבית. בעמודה הימנית. אני רואה רק אל-ערב, הערבים. זה פוענח על ידי מפקח שין בן אלקנה המתרגם, אשר נתן לכם את התרגום לא, הרשמי. שמישהו יבוא ויראה לנו את זה, אנחנו שלושתנו מסוגלים לקרוא את זה. אני אבקש את מר בן אלקנה, דומני הוא נמצא כאן, לגשת ולפענח את מה שהוא פענח. טוב? בבקשה. איזו שנה זאת? 1944. תיגש הנה, מה? 9 לנובמבר 44? 44. תיגש הנה, פה יש מדרגות ותראה לי את זה בבקשה. כן. זה לא ניתן לקנות, זה יכול להיות או חביב או סאחב, אל-ערב. אל-ערב? זה בוחר, כל המילה בשביל פרוק, לא יכול לשמח מה זה. רגע, פרוק, הלאה? אי אפשר. כנראה שזה שיר או משהו דומה לזה. על כל פעם המילים האלה בוחר, אל-ערב, והטוב, חביב, או סאחב, או ידיד, או חביב. טוב, ידידי אסחאב, הערבים. אסחאב. אסחאב, זה משהו דומה לזה. על כל פנים, זה מפק חבר שלנו, זה... אני רק תרגל בזה. אז אתה יכול מומחה. אני רק מומחה. לא, מה? אתה יכול, אתה... יכול לומר שזה בוחרן באל-ערב. כן. בוחרן. לא, וחרן גם כן לא. מילה שנייה קשה. וחר. בוחר. למי שחרן צריך א'. בוחר, טוב זה בכתיב מהיום הזה. באל-ערב. המילה נמצאית קשה. אז מישהו אחר פינח ואתה תרגמת. לא, גם אני פתח את זה, אבל על המילה השנייה לא יכולתי לעמוד. אתה יליד עיראק או... לא. יליד? לא, אז... מה אני אתברר לבית המשפט הזה? מה? זה לא בטוח. המילים טוב ידידי הערבים זה לא לגמרי בטוח. לא, לא. וחר, כן, וחר זה טוב בערבית, גם לא חר. יכול להיות גם שהוא מאחל הדבר טוב לערבים. היחידי שברור זה אל-ערב, זאת אומרת, לא, כן, זה בוודאי איישמן ברור. באותיות לועזיות. ואל-ערב, אל-ערב. הערבים. אל-חיר זה הטוב, כן? השאלה היא המילה האמצעית, אני מבין. אפילו אחר זה לא בטוח. אנחנו אולי נבקש את בית המשפט לקבל את זה בשלב זה כך, ונעשה עוד מאמץ להביא. כן, אני שומע שבכל הכבוד למומחה, שהוא ודאי מומחה, הוא יליד אוסטריה, אולי תמצאו יליד ירושלים או יליד עיראק. נעשה ככה. יש עוד שאלה. האם התביעה טוענת שזאת חתימתו של אייכמן? לא. אנחנו אומרים שזהו רישומו של המופתי. אנחנו נגיש עוד כמה קטעים מן היומן. כן, אבל המילה אייכמן בלועזית, לא בערבית.
לא, אנחנו איננו מי יודעים... כתב אותה? סליחה? מי כתב את המילה איישמן? לא אינני יודע, אדוני. נו, טוב. כך מצאנו את זה. מי כתב את זה שם אינני. כן. Herr Präsident, ich habe Bedenken, dass dieses Wort Eichmann von Mufti selbst geschrieben ist und habe den Verdacht, dass es irgendwie später von einem anderen geschrieben ist. Schon der äußere Vergleich mit den anderen Notizen in lateinischer Sprache ergibt, dass es eine andere Handschrift ist als bei den anderen Notizen. Wenn man also in dem Wort Eichmann das CH vergleicht mit der Notiz unter dem 10. November, wo Buchberg steht, dann sieht man schon, dass dieses CH ein ganz anderes ist, das also nicht die gleiche Handschrift sein kann. Es müsste also durch einen Schriftsachverständigen zunächst einmal festgestellt werden, ob es tatsächlich diese Unterschrift ist. כן. אדוני אב בית הדין, יש לי חששות לגבי המילה אייכמן, שמא נרשמה או לא נרשמה על ידי המופתי עצמו, והחשד שלי הוא כי מישהו אחר הוסיפה לאחר מכן, וזאת על ידי השוואה עם הרישומים האחרים בלועזית אשר מופיעים בכתב יד אחר. אני מצביע בעיקר על האותיות CH בשם אייכמן בהשוואה עם הרישום הלועזי ב10 בנובמבר, ששם בשם בוכברג מופיע CH אחר. צריך היה איפה להביא קודם מומחה לכתב יד אשר יזהה אם זהו אותו כתב יד. טוב, אנחנו נקבל את זה, יהיה ערכו אשר יהיה, for whatever it may be worth. כן, אולי רק זה שביומן של המופתי בתאריך זה נזכר השם אייכמן. איישמן, כן, זה כל מה שנוכל לומר, אבל אנחנו נראה תכף עוד משהו שמתקשר עם הדבר. אז זה יהיה תו 1267. אם הנאשם רוצה לנער מעליו את קשרי הידידות האלה, ייתכן ויצליח לעשות זאת. אבל אם תרצו לעשות עוד מאמצים לבחינה... אנחנו עשינו, אדוני, המומחה לכתב יד שלנו לא אני יכול חושב היה... שהמומחה המשטרה, מר חגג, יוכל, הוא יליד מצרים עד כמה שיודע. כן, זה היה בידו המסמך, אנחנו גם על זה חשבנו, אדוני. הוא לא יכול היה להגיע למסקנה ברורה מי כתב את המילים איישמן. אם זה המופתי או מישהו אחר, אין לו בעניין זה מסקנה ברורה. אבל אנחנו יכולים לבקש עוד פעם את עיונו, ואם הוא ימצא משהו... אם ימצא משהו נוסף, אנחנו נגיע. בוודאי לא הנאשם כתב את זה. אין כל טענה כזאת. Herr Präsident, man kann nicht klar sehen, aus welchem Jahr dieser Kalenderzettel ist. Es scheint 1944 zu sein. Ja, danke. אדוני אב בית הדין, אין לראות בבירור מאיזו שנה אלון דף זה של לוח. זה נראה כאילו זו שנה 44, ולהערת היועץ המשפטי תודה. כן, זה גם אפשר לגלות על ידי השוואת התאריך המוסלמי והתאריך הנוצרי. עוד מיומנו של המופתי מיום 30 רביע אל-אוול, 25 למרץ 44, יש שתי תרשומות. כתוב, המומחה המטפל בענייני היהודים ארצה קשר עמו. אז רגע אחד, מה זה פה? לא, זה ברור ש... מה? כן, רגע אחד.
איפה זה פה? תוכנית פלסטינה. פלסטין, יש משרוע פלסטין. משהו פלסטין. כן. ועוד נאמר שם רגע אחד, נראה, אולי נמצא את זה. על מותאחסס, על מוחתסס. על מוחתסס. מוחתסס, כן. בלשון על יהודיה, כנראה. על יהודיה, כן. ארג'ו. אני יודע. טוב. התרגום הוא, זה של פקד חגג, בית המשפט יראה את התרגום. ארג'ו, הנה, פה, כן. קשר עמו או פגישה עמו, אומר המתרגם. על איתיסל, כן. כן. על איתיסל. אחר כך באות על המילים, איתיסל צריך להיות ביהי כאן. ביהי. כן. אחר כך באות המילים הפצצת תל אביב וים המלח, אחר כך מילה שלא ניתנת לפענוח, וחיפה, והמפעלים שם. البحر الميت חיפה والمعامل الحربية هناك. ביכולתנו לקיים את... המפעלים, זה דווקא הצלחתי עכשיו לפענח מה שאמר חגג. לא הצליח. כן. אל-חרבייה, המפעלים המלחמתיים. מלחמתיים שם. זה אני מאוד מודה. אחר כך כתוב ביכולתנו לקיים את הפעולה בכל פלסטינה. في إمكاننا القيام بالمعامل في كل من פלסטין, גם את השאר אני חושב במאמץ אפשר כאן. טוב, אז זה תו 1268. הוא תצלום יומנו של המופתי מ-29 לספטמבר 43. חמש כתוב, נושא היהודים באיטליה, צרפת והונגריה, ומי המומחה המטפל בענייני היהודים. מספר 6 באותו יום, קלטנברונר והפגישה עמו בנושא היהודים. כן, זה ברור לגמרי. קלטנברונר והמוקבלה במורדוע על-יהוד. קלטנברונר לא הייתי יודע אם זה קלטנברונר. הרייכספירר היינריש הימלר נתן למזכרת את תמונתם המשותפת לזיינר אמיננס דם גרוס מופתי. רגע, קודם כל הקטע האחרון מן היומן זה תו 1269. תו 1269. זה 28 למרץ 43. 43. ועוד תמונה של השניים. זה תו 1270. עוד תמונה של השניים, הימלר וחאג' אמין, שהם יושבים ומסיבים יחדיו.
באב 1271. איפה מצאו את זה? גם כן כן, בניירות כן, של כל המופתי? זה שם. ויודעים לזהות את האדם השלישי פה? אינני יודע. לא. הידידות הייתה גדולה, תמונה השנייה, תו 1271. כן. ביום 2 בנובמבר, יום הצהרת בלפור, הבריק הרייכספירר אס אל המופתי לאמור: התנועה הנציונל סוציאליסטית רשמה על דגלה מאז תקומתה את המלחמה ביהדות העולם. לכן עקבה היא מתמיד באהדה מיוחדת אחרי מלחמת הערבים שוחרי חופש, ובמיוחד בפלסטינה נגד הפולשים היהודים. הכרת אויב זה והמלחמה המשותפת נגדו מהווים את היסוד האיתן לברית הטבעית בין גרמניה הנציונל סוציאליסטית לבין המוסלמים שוחרי החופש בעולם כולו. ברוח זו מעביר אני לכם לרגל יום השנה של הצהרת בלפור האומללה את ברכותיי הלבביים ביותר ואת איחוליי לביצוע מוצלח של מאבקכם עד לניצחון הבטוח. חתום רייכספירר אס היינריך הימלר. איזה תאריך? איזה שנה? השנה אינה אצלנו אדוני, אבל לפי כל הסימנים זה צריך היה להיות ב-43. נאומו המפורסם של הימלר בפני מפקדי אס בכירים בפוזן ב-4 לאוקטובר 43. או זה אותו הנאום של דוקטור סרפים, כן? זה שדוקטור סרפים מסתמך עליו בחלקו. אגב, זה הוצג במשפט נירנברג הגדול, ובית המשפט יכול למצוא אותו, זהו PS 1919. אבל פה חלקים אחרים, פה זה על שאלת היהודים. הנאום הוא גדול מאוד, הוא נמשך כמה שעות. אנחנו העתקנו קטעים ממנו. הוא מודפס הוא כולו מודפס בעמוד בכרך 29 של ה-IMG בעמודים 110 עד 159. בהוצאה גרמנית. IMG זה תמיד גרמני, זה גרישט וה-T זה טריביונל, כן? כן. זה 1288. ובכן, לגבי היהודים, הימלר אומר כך למפקדיו: ברצוני להזכיר כאן בפניכם בכל הכנות פרק קשה במיוחד. בינינו נאמר פעם בגלוי, אף כי לא נשוחח על כך אף פעם בפומבי, באותה המידה הפחותה, באותה מידת הענווה, כשם שלא היססנו ב-30 ליוני 34 לבצע את התפקיד המצווה, וחברים אשר חטאו העמדנו לקיר וירינו בהם. לא דיברנו על כך אף פעם ולא נדבר אותו הדבר. את המשפט תזכור, זהו טיהור המפורסם של ה-SA, כן. שבו נרצחו רם וחבריו.
היה זה ברוך השם דבר מובן מאליו של ההבחנה שבקרבנו. אף פעם לא שוחחנו בינינו לבין עצמנו אודותיו, ואף פעם לא דיברנו אודותיו. כל אחד הזדעזע. היה זה ברור לכל אחד שיבצע זאת גם בפעם הבאה, אם יצווה על כך ואם יהיה צורך בכך. ועתה אני מתייחס לגירוש היהודים, להשמדתו של העם היהודי. זה שייך לדברים שמבטאים אותם על נקלה. העם היהודי יושמד, אומר כל חבר מפלגה. נאמר בבירור במצע מפלגתנו, הרחקת היהודים, השמדה, זאת אנו עושים. ואז באים כולם, 80 המיליון הגרמנים האמיצים, ולכל אחד מהם היהודי ההגון שלו. הרי זה ברור, היתר חזירים, הם אומרים. אולם זה המיוחד, זה יהודי נהדר. מכל אלה אשר מדברים, אף אחד לא הסתכל, אף אחד לא עבר את זה. אתם, ביניכם יש רבים היודעים מה פירוש הדבר, כאשר 100 גוויות מונחות יחד, כאשר 500 מונחות, כאשר 1,000 מונחות. לעבור את כל זה ולהישאר הגונים רק לחולשות אנוש רגילות, זה אשר חישל אותם. הרי זה דף מזהיר בתולדותינו, דף אשר מעולם לא נכתב ולעולם לא ייכתב. כי אנו יודעים כיצד היינו מכבידים על עצמנו אילו היו לנו כיום בכל עיר אותם היהודים החבלנים החשאים, התועמלנים והמסיתים, נוסף להפגזות, העוול ומחסורי המלחמה. אילו ישבו עדיין היהודים בגוף האומה הגרמנית, היינו כיום במצב של השנים 1916-1917. האוצרות שהיו, לקחנו אותם. נתתי הוראה חמורה כי אוצרות אלו בשלמותם יועברו לבעלות הרייך. זה בוצע על ידי האוברגרופנפירר פול. אנו לא לקחנו מזה ולא כלום. יחידים שחטאו יענשו בהתאם לפקודה שניתנה על ידי. ועכשיו בפרק המשמעת. בחיי צבא, בוקר, צהריים וערב, משמעת נדרשת וניתנת. האדם הקטן מציית תמיד או לעתים קרובות ביותר. אם אינו מציית, ייעצר. קשה יותר שאלת המשמעת אצל בעלי הדרגות הגבוהות יותר במדינה, במפלגה או בצבא, וכן פה ושם בתוך האס-אס. רצוני לומר כאן דבר בבירור ובאופן חד משמעי. שהאדם הקטן חייב לציית, הרי זה מובן מאליו. מובן מאליו עוד יותר שכל המנהיגים הבכירים של האס-אס, כל הסגל של הגרופנפירר, ישמש דוגמה למשמעת ללא תנאי. אך אם מישהו יחשוב כי פקודה כלשהי מבוססת על הבנתו המוטעית של הממונה, או נובעת מעיקרון בלתי נכון, הרי מובן מאליו, וזה מתייחס לכל אחד מכם, מחובתו ואחריותו לתת לזה ביטוי, וכן עליו לתת את נימוקיו בצורה גברית וכנה, אם הוא משוכנע שהם סותרים את הפקודה. אותה שעה, הממונה הנוגע בכך, או הרייכספירר אס-אס, וברוב המקרים זה נוגע לסגל הגרופנפירר, או אפילו הפירר עצמו, אשר החליטו ונתנו את הפקודה, יאמרו, יש לבצעה לא רק לפי הכתוב, אלא גם לפי רוחה.
המבצע את הפקודה עליו לעשות כן כמושל נאמן. לא, זה לא מושל. תרגום לא טוב. תרויה ולטה. כממונה. כממונה נאמן. כנציג נאמן של הסמכות המצווה. תודה רבה. אם חשבתם תחילה שזה נכון וזה לא נכון או מוטעה, אז יש שתי דרכים. אם מישהו חושב שאינו יכול לשאת באחריות לביצועה של פקודה כלשהי, עליו להודיע על כך בכנות. אינני יכול לשאת באחריות. אני מבקש לשחרר אותי ממנה. אז ברוב המקרים תבוא הפקודה הנוספת. עליך אף על פי כן לבצע זאת. או שיאמר, איש זה איבד עשתונותיו, עצביו חלשים, הוא חלש, שילך לפנסיה. כן. ועכשיו, את תוכנית המפלגה לא הגשתם לנו, שנזכרת פה. לא, בית המשפט ירצה לעיין, כל המסמך כולו בעצם הוגש בדרך זאת. אמנם אני הגשתי רק את הקטעים הללו. לא, אני אומר לא הנאום כולו, אלא תוכנית המפלגה הנציונל סוציאליסטית הנזכרת פה. לא הגשנו, אבל כמובן שאם בית המשפט מעוניין אנחנו יכולים להגיש את מיין קאמפף. אין כל קושי בדבר. אני דיברתי על תוכנית המפלגה הנציונל סוציאליסטית, אבל... טוב. אם בית המשפט עוד ירשה לי לשקול את המילים האלה, אני אבדוק בדיוק בבקשה, מה הוגש ומה כן. נחוץ להם. לא. מפני שהוא מזכיר את זה, ganz klar steht in unserem Programm, Ausschaltung der Juden, Ausrottung machen wir. כן. כן. היי. לפי תוכניתנו צריך עכשיו לבוא העד הראשון על מיידנק עם בית המשפט. אדוני מעדיף שהוא לא יבוא עכשיו אלא ביום לא, אני דווקא ראשון. מעדיף שהוא יישמע אם אפשר, מפני שהוא בא מרחוק, ממשק בצפון הארץ. אז אם מותר לי לבקש את בית המשפט במקום עד 12:30, אולי נוכל לשבת עד 1:45, אני מקווה שהוא יוכל נו לסיים. טוב, נשתדל תודה לעשות רבה. מה שאפשר. מר ישראל גוטמן. ישראל גוטמן! כן. אתה רוצה להצהיר באמצע? כן, מדוע? מה? גוטמן. לא, אני שואל מדוע אתה רוצה להצהיר בהן צדק, מחובתי לשאול אותך את השאלה הזאת. תגיד את זה בקיצור. אני יכול לעשות דברים שאני מאמין בהם, אמונה שלמה בלבד. כן. מה? איזה עד מספר? שקט. 82. תגיד בבקשה, אני מצהיר בהן צדק, אני מצהיר בהן צדק, שעדותי במשפט זה שעדותי במשפט זה תהיה אמת, תהיה אמת, כל האמת כל האמת ורק האמת. ורק האמת. מה שמך המלא? שמי ישראל גוטמן. גוטמן? ישראל גוטמן, כן. אתה חבר משק להבות הבשן בגליל העליון. כן, מאז בואי ארץ. אתה יכול לשבת, מר גוטמן, אם יותר נוח לך לשבת.
גם במשך העדות אתה יכול לשבת. היית פעיל במרד גטו ורשה, ועם הכנעת המרד הוצאת מן הבונקר שהיית בו, פצוע. כן, הייתי חבר הארגון הלוחם בגטו ורשה, ויצאתי משם אחרי מיגור המרד, ב5 במאי 1943. מה הניע אותך לצאת מהבונקר? הייתי פצוע, והייתי מונח באחד הבונקרים שהוכנו, היה שם גם רופא. הם גילו את הבונקר והחדירו לתוכו רעל, כלור. ולא הרגשתי מתי וכיצד הייתי בחוץ. אני וכל האנשים שיצאו מהבונקר הזה היו נגועים בהרעלה. ואז הועברת אל כיכר האיסוף הידועה בוורשה, האומשלגפלץ. כן, הועברתי אז בפעם האחרונה דרך רחובות ורשה. ראיתי אותה בחורבנה. ראיתי גוויות על פני הרחובות וראיתי את הבתים ההרוסים. והובילו אותי לאומשלגפלץ. גם זאת לא פעם ראשונה. שם עמדו קרונות. שם עמדו קרונות מוכנים. הם הכניסו אותנו מיד, והרכבת זזה. כמה אנשים הייתם באותו משלוח? אינני יכול לקבוע מספרים. אני רק יכול לומר שאי אפשר היה בעצם לעמוד בקרון. מדוע? מכיוון שהייתה צפיפות גדולה כל כך, זה היה גוש אדם אחד. וכאשר משפחות איבדו זה את זה בתוך הצפיפות הזאת, לא יכלו למצוא איש את רעהו. לאן הגיעה הרכבת? חשבנו שהרכבת נוסעת לטרבלינקי, והיא הגיעה למיידנק. למיידנק. נאמר לנו אחר כך על ידי אסירים ותיקים במיידנק שלא הספיקו לקלוט את כל הקורבנות בטרבלינקי, ולכן חלק מהטרנספורטים שולח למיידנק. כן, תאר לנו מה קרה כאשר הגעת לתחנת מיידנק. כאשר הגענו לשם הם כבר חיכו לנו. מי זה הם? הם זה הקלגסים האלה מה-SS. הם העידו אותנו בשורות של חמישיות, ובצפחות ומכות מגלף התחילו לזרס אותנו, להריץ אותנו בכיוון למחנה. הלכנו מתחנת הרכבת בלובלין עד לשערי המחנה. כמה זמן נמשכה ההליכה? אני לא יכול לקבוע את מידת הזמן. הגענו לשם והשכיבו אותנו, אמרו לנו שמותר לנו לשקף על כיכר דשא. לא ידענו ברגע ראשון איפה שאנחנו, ושכבנו שם הרבה שעות. ואחר כך, זה היה כבר לפנות ערב, התחיל להחשיך, הובילו אותנו לבית המרחץ. אני לא ידעתי אז, אמנם לא האמנתי שהבית מרחץ הוא בית מרחץ, לא ידעתי איפה אני, ידעתי מה שהם עושים. אבל האיש שהוא גילח את צרותיי בבית מרחץ זה, אמר לי שכאן נשארים אנשים חיים. הוא רק איננו יכול לומר לי כמה זמן אני אשאר חי. וכאשר יצאתי משם, יכולתי לקבוע שרבים מאלה שבאו איתי אינם יותר. לא ידעתי בכלל
שהתקיימה שם סלקציה. אחר כך עברתי סלקציות מרובות מאוד כאלה. כאשר ידעתי וראיתי שזה היה בסגנון הנאצי הקלאסי. מר גוטמן, איפה שוכנת במיידנק? מיידנק, באותו זמן שאני הגעתי לשם, במאי 43, היה מחולק ל5 שדות. שדות. שדות הם קראו לזה, כן. שדות אלה היו נפרדים. כל שדה היווה מחנה כשלעצמו. היו לו רשויות מנהל וגם המשטר היה שונה בכל שדה ושדה. אני נקלעתי לשדה מספר 4. איך זה נקרא בגרמנית שדה? פלד. פלד. זה היה שדה מספר 4. נאמר לי, אחר כך ידעתי שזה היה השדה הגרוע ביותר במיידן. הוא נפתח לכבודנו. עד שהגענו לשם הוא היה ריק. הם הכניסו אותנו, הוא היה בנוי בצורה כזאת, שבאמצע היה כיכר אפלים גדול, כיכר מפקדים. משני צדדים עמדו צריפים ארוכים מאוד, ורבות סוסים. וזה היה השיכון שלנו. היה כתוב על הצריף משהו? על הצריפים האלה היה כתוב שהם מיועדים ל52 סוסים. הם הכניסו אותנו, עד כמה שזכור לי, אינני יכול לדייק ב100%. היינו כ800 איש בצריף הזה שאני הגעתי אליו. זה היה צריף מספר 18. צריפים כאלה היו 22. רק בצריף אחד היו אסירים ותיקים. אלה הובאו כדי לאלף אותנו, כדי להכניס אותנו לאותו משטר החיים של המחנה. משטר החיים שאנחנו ידענו אותו כממלכת אס-אס, כצורת חיים שהאס-אס מכין אותו בשביל בני אדם. רגע, מר גוטמן, אני יודע שקשה לך הדבר, אבל יהיה קל לכולנו אם תואיל לענות לשאלותיי. בבקשה. תודה. ובכן, בצריף כזה היו כמה קומות. הדרגשים האלה ששכבנו עליהם היו מ3 קומות. אני יכול לשער שרוחב של דרגש כזה היה כ80 סנטים, אולי 90. לאיש אחד. זה היה לאיש אחד באורח פורמלי אולי, הייתי אומר. למעשה? בזמן שאנחנו הגענו, זה היה זמן שהגיעו טרנספורטים רבים, והם השכיבו אותם 2 בתוך דרגש אחד כזה. כן. איך הייתה עבודה במיידנק? כן, הסדר יום שלנו היה כזה, שהם היו מקימים אותנו ב4:30 לכל בוקר. אחר כך, אם האפל היה בסדר, הם היו נוכחים שכולם ישנם, אם היו מתים, או אם היו חולים, או אם היו פצועים, צריך היה לסחוף אותם מהבלוק, להשכיב אותם על יד העומדים, העיקר שהמספר יהיה בסדר, העיקר שכולם יהיו. אם קבעו שהמספר הוא בסדר, אז היינו מתפזרים והייתה מתחילה העבודה. מה הייתה העבודה? לא הייתה אז עבודה בשבילנו במיידנק, ולכן הם חיפשו לנו עבודה. ואולי זאת הייתה עבודה שהם חשבו אותה כעבודה. היינו מובילים אבנים ממקום למקום, היינו מחולקים לקבוצות. קבוצה אחת הייתה מובילה את האבנים, קבוצה שנייה הייתה מנפצת את האבנים,
לחצץ, קבוצה שלישית הייתה סוללת דרך מהחצץ הזה. טוב ביותר היה לאלה שהם היו סוללים את החצץ, מכיוון שאת העבודה צריך היה לעשות בריצה. את האבנים צריך היה להכניס לתוך קיפולי הבגדים, והם היו בודקים אם לקחנו מספיק אבנים, ואת העבודה הזאת צריך היה לעשות בריצה. זאת הייתה העבודה. אני הרבה זמן את העבודה הזאת לא עשיתי. הם נתנו לנו על הרגליים כפכפי עץ, חתיכות עץ פשוטות, שמעליהם הייתה רצועת בת של 1.5 סנטים, של סנטים אולי. וזה היה אוצר יקר. אני את זה לא ידעתי. ובאחד הלילות הראשונים גנבו ממני כפכף אחד כזה. והייתי צריך באפלים האלה, ב4.5, והיה קור גדול. הייתי צריך לעמוד יחף עם רגל, על רגל אחת יחף. ואחרי כמה ימים קיבלתי חום גבוה, כשקמתי בבוקר התעלפתי, והם סחפו אותי, חבריי, למסדר חולים, מה שהיה נקרא מסדר חולים. והגעתי לרביר בבירקנאו, למיידנק. מה זה רביר? רביר זה מה שצריך להיות בית חולים, אי אפשר להשתמש בשם הזה. אנחנו בלשון המחנה השתמשו במונח הזה, רביר. כן, כמה זמן היית שם? קיבלתי שם דלקת ריאות עם סיבוכים על רקע של הרעלה בגזים. לא רק אני הייתי חולה במחלה כזאת. אתה מתכוון להרעלת הכלור בבונקר הרעלת בוורשה? הכלור, כן, מוורשאות. כן. לא רק אני הייתי חולה במחלה הזאת, אלא רבים עד מאות מאלה שבאו מהטרנספורט שלי חלו במחלה הזאת. ובדרך כלל כולם, בכל אופן כולם ממכיריי מתו. לי התמזל המזל, איזה רופא שבדק אותי, הוא מצא רסיסים מרימון בתוך פניי, ראה את הפצע שמתחת לעיני, והחליט לתת לי תרופות, דבר שלא ניתן לאיש, בכל אופן לא ליהודי, במיידנק. אני רוצה לומר שאמרו לי שם שאני איש מאושר, כיוון שעד זמן קצר לפני בואי למיידנק לא קיבלו כלל יהודים לבית החולים. יהודי שחלה ירו בו. והשיטה הליברלית הזאת שיהודים מתקבלים לבית החולים, זאת הייתה תקנה חדשה. מר גוטמן, כשהיית בבית החולים ראית מצעד אנשים למשרפות הגז במיידנק? כן, זאת הייתה פעם אחת ששמעתי איזה רעש, ומי שיכול היה לעמוד על הרגליים קפץ מהמיטה ורץ לעבר החלונות. כל זה נמשך רק שניות אולי, מכיוון שמיד גירשו אותנו ולא נתנו לנו להביט. וראיתי מצד כזה של אנשים ערומים. ראיתי בתוכם ילד. אינני יודע בן כמה היה הילד. אולי היה בן 10. ראיתי שילד זה החזיק בידיו, על זרועותיו, ילד קטן עוד יותר. וראיתי שני קלגסי אס-אס. אחד מראה לשני את התמונה וצוחק. אני רוצה לומר שהיו רגעים כאלה
שאני ניסיתי להציץ בעיניהם, להציץ בגניבה, מכיוון שבאופן להשליך מבט ישיר זה היה מסוכן מדי. רציתי לראות אם אין צל של לבטים, של חיבוטים אצלם, אם אין ניצוץ אנושי בעיניהם. תמיד הייתי נתקל באותו דבר עצמו. כשאנחנו היינו דואבים הם היו שמחים. כאשר יכלו להתעלל בנו הם צחקו. מר גוטמן, הם היו שיכורי דם. כאשר עזבת את בית החולים, היית במצב גופני ירוד לגמרי, נכון? כן, אמרו לי, וזה אמר לי אחד יהודי סלובקי. יהודים ראשונים שהגיעו למיידנק, אלה היו יהודים מסלובקיה ומצ'כיה. כאשר אני הייתי שם, נשארו מהם, הם אמרו שהגיעו לשם 10,000. נשארו מהם אולי 100, אולי 200, אינני יודע. מה קרה עם האחרים? מר גוטמן, תלך אחרי השאלות מה קרה עם האחרים? אחרים, או שמתו, נחלשו, הובילו אותם לגס, ירו בהם. ואותו שטובנדיסטה, זאת אומרת, אחראי בחדר בבית החולים, אמר לי שעליי לצאת כאשר ירד לי החום. טוב, עכשיו תגיד לי מר גוטמן, פגשת שם את דוקטור יצחק שיפר, נכון? כן. זה היה היסטוריון יהודי ידוע. כן. באיזה תנאים מצאת אותו? ראיתי את יצחק שיפר לאחר שחזרתי מבית החולים. רק תיאור קצר, מר גוטמן, כי אני רוצה עוד לשאול אותך מספר שאלות. ראיתי אותו יושב על יד המטבח ומקלף, או שזה היו תפוחי אדמה רקובים, או שסלק בהימות. וניגשתי אליו והזכרתי לו שבאחד הסמינריונים בגטו, בסמינר מחתרתי של תנועתי, שמעתי ממנו תורה. והוא אמר לי רק זאת, שטוב שנתנו לו כאן לשבת ולעסוק בעבודה שהוא עושה בה, מכיוון שהוא מרגיש שאם יום אחד יצטרך לעמוד על הרגליים, זה יהיה יומו האחרון. מר גוטמן, איפה אנשים יכלו לעשות את צורכיהם במיידנק? כן, זה היה אחד הדברים האלה של הפחד הבלתי פוסק. הפחד הזה היה מתחיל, הוא היה בעצם נמשך עוד בלילה. והיה במיידנק מקום אחד, מה שהיה נקרא לטרינה, בית שימוש אחד, וזה היה גם מקור יחיד למים. היינו צריכים לקום בדיוק עם השמעת הגונג, עם השמעת הצלצול, ולרוץ במידה שיכולנו לרוץ, כדי להספיק לשם לפני שיגיעו האחרים, גם אסירים, שהם היו הוותיקים המנוסים. מדוע צריך היה לרוץ? מכיוון שאחרת הם היו מתחילים להתעלל ביהודים. מי זה הם? האסירים הלא יהודים, שהם הוכנסו לשם כדי, וגם יהודים ביניהם, שהיו קפואים בתוך המחנה. אולי אתה רוצה לשבת, מר גוטמן? בית המשפט התיר לך. כן, בוודאי, אמרתי לך את זה. אתה רוצה לשבת? לא, עיקר עדותך, לא שם היו מתעללים בכם במגלבים, נכון? בהקאות מגלבים. כן, זה לא מצאתי אחר כך בשום מחנה, בכל המחנות שהייתי אחרי מדען. היו להם מגלבים. המגלב היה מחוט ברזל, והיה אור קלוע מעליו. וזה היה גם בידי אנשי האס-אס
גם בידי הקפואים, והיו עושים בו שימוש בלתי פוסק, בכל הזדמנות וגם בלי הזדמנות. מאיזה חוגים היו אותם אסירים במיידנק שהיו ממונים על האסירים האחרים, הקפואים? רובם אלה היו פושעים פליליים גרמניים, כנראה פושעים מועדים, ובזכות זאת שהם היו מתעללים באסירים, ניתן להם לחיות חיים, ניתנו להם פריבילגיות מסוימות במחנה. כן. ראה, מר גוטמן, אני מבין שאחר כך נתפרסמה מודעה כי מי שרוצה לעזוב את המקום יכול לעבור למחנה אחר. לא, זאת לא הייתה מודעה. זאת הייתה שמועה שהתהלכה בין האסירים. כן. שהנה הגיעה איזו ועדה והיא בוחרת אנשים כשרים, אסירים כשרים לעבודה, ועומדים להעבירם למקום אחר איפה שהם יועסקו בעבודה. ואתה הרגשת שבמיידנק לא תוכל להחזיק מעמד? הרגשתי, וזאת הייתה הרגשה משותפת לכל אלה שבאו בטרנספורטים שלי. ואתה התנדבת לעבור למקום אחר? לא התנדבתי, הם לא שאלו אותנו שאלות. העמידו אותנו לאפל ערומים, והיו מתוכו בוחרים אנשים. אלא ידענו שהפעם זאת איננה סלקציה, כיוון שבאמת בחרו מתוכנו את האלה שהיו קצת עוד יותר חזקים, והיה עליהם עוד מעט בשר. אתה 3 פעמים לא עברת את הבחירה הזאת. כן, 3 פעמים ניסיתי לעמוד, והם פסלו אותי כל פעם. ובפעם הרביעית הצלחת להתגנב. הצלחתי בלילה יחד עם אחד מידידיי לברוח מאותו בלוק שבתוכו הייתי ולהתגנב לבלוק השני שבו רוכס הטרנספורט הזה. כן, והטרנספורט הזה הלך לבירקנאו. הטרנספורט הזה הגיע לאושוויץ א', לשטמלאגר. אני אף פעם לא הייתי בבירקנאו. בבירקנאו לא היית, היית באושוויץ. הייתי באושוויץ מה שהיה נקרא. כן. טוב, אני לא אשאל אותך על אושוויץ, על החיים באושוויץ, כי על זה יעידו אחרים. אבל אני רוצה לשאול אותך מספר שאלות שעליהן לא אוכל להציל דבר מפי אחרים. ראשית, באושוויץ היו גם קאפוס מסוג אחר, יהודים. היו גם כאלה שהיטיבו עם האסירים. הייתי רוצה לומר שהיו אנשים שמילאו מה שנקרא פונקציות באושוויץ. יהודים ולא יהודים שגילו יחס אנושי. לא בלבד שגילו יחס אנושי, אלא שהיה להם קשר עם מחתרת הבינלאומית של המחנה. הייתה מחתרת באושוויץ. הייתה קיימת בזמן שאני הגעתי, מחתרת מסועפת מאוד. ואתה היית שייך אליה. ואני הייתי שייך לחטיבה היהודית בתוך המחתרת הזאת. אגב, נוח זבלודוביץ' שהעיד כאן, ידוע לך? כן, גם הוא היה בין האנשים שהיה להם קשר של קבע עם המחתרת הזאת. כן. עכשיו... הוא היה בחוץ, כן? הוא לא היה בחוץ, אלא הוא עבד בעבודה כזאת שהם היו יוצאים גם למחנות שבסביבה, עקב עבודה שהוא מילא. זה היה העת שהיה נהג, לא? על צ'חנוב, כן, זה שהיה הפולקסדויטשה איזה זמן ואחר כך נעשה. כן, שאני בטעות שאלתי אותו איזו שאלה שלא הדבר הזה כואב לו עד היום הזה, אדוני. כן, אני מצטער בזה. זה היה איש אמיץ לב, מותר לי לומר. ויש פה עוד חברים אחרים מצ'חנוב, מורדכי הללי ואחרים, שהם היו גרעין של החטיבה המחתרתית הזאת, שבשלבים הראשונים היא עסקה בעזרה הדדית, בנתינת פרוסת לחם לנצרך, בהצלת אדם שהיה כבר בין הנידונים, והיו במקרים מסוימים אפשרויות כאלה, בהגשת תרופות לאדם שאסור היה ללכת לבית החולים, כיוון שהיה ברור שאם הוא ילך שם הוא לא יצא משם, בהשגת עבודה קלה יותר מעט לאדם שידענו שהוא עומד על סף להיות מוזלמן. אבל מחוץ לזה
הייתה תוכנית צבאית ממש, שהיא הוכנה על ידי אנשי צבא, קצינים, אנשי מחתרת פוליטית, פולנים, גרמנים גם, צרפתים. גם לנו היה חבר באותו מטה המצומצם הצבאי שהוא עסק בהכנת הדבר. עכשיו, היה מר גוטמן, קשר... סלח לי, הואיל וזמנו של בית המשפט מצומצם, אני מבקש אותך לתאר לנו את הדברים מאוד בקצרה. כן. היה פה מרד... באמת יצא שהיות ואתה בא מרחוק, אנחנו משתדלים לשמוע את עדותך היום. לכן יש לנו רק דקות ספורות, אבל אני הייתי רוצה שתתאר את זה בקצרה עד כמה שאפשר. היה מרד הזונדר קומנדו באושוויץ, אשר הצליח בחלקו. אתה היית אותה שעה חבר אותה מחתרת שביצעה את המרד הזה. היה לי רק קשר עקיף עם המרד ואתאר אותו בכמה מילים. כן, אבל בקצרה מאוד. ביום מן הימים קיבלתי אני וחברי יהודה לאופר, שהוא היום תושב חיפה, קיבלנו הוראה לדאוג לכך שנביא מהמקום איפה שעבדנו, וזה היה בית חרושת ענקי גדול מאוד לנפצים, להביא משם חומר נפץ. הדבר היה קשה מאוד מכיוון שאסור הייתה תנועה בתוך בית החרושת הזה, ובאותו מקום איפה שעסקו בענייני חומר נפץ עבדו רק בחורות יהודיות, ואלה היו תחת שמירה קפדנית מאוד. ניסינו דרך אחד החברות שלנו שכן יכולנו לדבר איתה. מה שמה? הדסה זלוטניצקה. כן. ניסינו דרכה להשפיע על הבנות האלה שימסרו לידינו חומר נפץ, ולא הצלחנו. ואז נשלח חבר שלנו לבירקנאו, והוא קיבל את המשימה לשכנע חברה שלנו האחראית לתא שלנו בבירקנאו, את רוז'ה רובוטה, שהיא תוכל לגרום לכך שהבנות ייתנו את ההסכמה להוציא חומר נפץ ולמסור לידינו. הן הסכימו, ומאז כמעט מדי יום ביום בנושאי אוכל בעל תחתית כפולה היינו מכניסים כמויות קטנות של חומר נפץ לתוך המחנה אושוויץ. קרה גם מקרה אחד שכאשר עמדתי על יד חברי זה, הוא אמר לי, והתחילו לעשות חיפוש פתאומי, הוא אמר לי שהפעם לא הספיק להטמין את החומר בנושאי אוכל, והוא שמור אצלו על גופו בתוך קופסת סיגריות. והיה לי ברור שלא רק אנחנו משלמים בחיים, אלא כל האנשים האלה, זה היה יותר מ1,000, ואולי כל המחתרת באושוויץ היא בסכנה. וכאשר הם עשו את החיפוש הזה וניגשו אליי, הם הרגישו שאני רואה את כולי על גופי, וחיפשו עליי בקפדנות, וכאשר לא מצאו שום דבר, כנראה מתוך לאות מסוימת, פסחו כבר על החבר שעמד לידי. ואני כנראה גיליתי איזה חרדה והוא לא. אחרי זמן מה התברר לנו שרוז'ה רובוטה, חברה שלנו, מוציאה גם חומר נפץ לבירקנאו, וחומר נפץ זה נמסר לזונדר קומנדו, וזה היה בימי המשלוחים הגדולים מהונגריה, באותו זמן שהיינו נושמים יום יום את ריח המוות, שהיינו קמים עם כך שראינו מהערובה עולים לשונות האש, שהיינו ואחרי שנגמרו הטרנספורטים הגדולים האלה, הם התחילו לחסל את הזונדר קומנדו. אלה היו עדים, אלה היו אנשים שהשתתפו בתוך הדבר הזה, שהם הכריחו אותם לעשות את המלאכה הבזויה הזאת, והם היו ממיתים אותם. והזונדר הודיע לנו שהם עומדים להתקומם והם טובים שאנחנו נקדים את ההתקוממות. ואנחנו הלכנו למחתרת הכללית ואמרנו, יש לנו ידיעות מחברינו בבירקנאו שהם טובים
שנתקומם מיד כיוון שאין להם סיכוי יותר לחיים. אבל להם היו חישובים שלהם ועניינים שהם היו קשורים איתם, גם מבחוץ, גם עם פרטיזנים מבחוץ. והם אמרו שעלינו לתת להם הוראה לא לעשות דבר כיוון שהם מסכנים את הכל. אבל הם עשו בכל זאת. הם התקוממו. מה הם עשו? אני לא זוכר את התאריך, אבל אחרי שבדקו מצאו שזה היה ב6 בנובמבר 1944. מה הם עשו? הם פיצצו את הקרמטוריום מספר 2. הם פיצצו את הקרמטוריום. הם הרגו אחדים מאנשי האס-אס והקאפו שלהם. הם ברחו והתפזרו בסביבה. ועד כמה שידוע לי, איש מהם לא נשאר חי. הם מיד הכריזו על מצב החן, גייסו כוחות מהסביבה, התפזרו ודלקו אחריהם, והרגו בהם כנראה עד האחרון. עכשיו, בינתיים... מאוד בקצרה תענה לי בבקשה מר גוטמן. אני מבין שבאה ועדת חקירה מיוחדת לחקור כיצד אירעה ההתקוממות והפיצוץ. כן. וכתוצאה מפעולתה של ועדת חקירה זו נאסרה רוז'ה רובוטה ועונתה קשה. אני אחסוך לך את הפרטים, אני אציג לך שאלות ורק תואיל לאשר לי. ואתם חרדתם שמא היא תחת לחץ העינויים תגלה את המחתרת. כן. ואז היא ביקשה על ידי מישהו, על ידי שליח, על ידי בלוק אלטסטר, שנוח זבלודוביץ' יבוא אליה, והוא בא אליה. הוא בא בלילה לתוך הבונקר. והיא אמרה לו שאין לכם לחשוש שהיא לא תגלה נתנה מאומה. לידו פיסת נייר שהיא הגיעה אלינו. שאין לחשוש. עליה היה כתוב שאין לנו מה לחשוש, שאנחנו נמשיך במלאכה, שהיא יודעת על מה שהיא הולכת למות, ושאיש נוסף אין אורבת לו סכנה. והיא הוצאה להורג בתלייה. 4 בחורות יהודיות הוצאו להורג בתלייה. והמילה האחרונה של רוז'ה רובוטה הזאת שקלטו הבחורות שעמדו במפקד, מכיוון שחייבו את כולן לעמוד במפקד ולהסתכל על כך, הייתה נקמה. אחר כך הועברת מאושוויץ למחנה מאוטהאוזן. הייתי עד ליום הפינוי באושוויץ, ב-18 בינואר 45. והועברת למאוטהאוזן הלכתי במצעד המוות ברגל, בכיוון, זה היה בחודש ינואר 1945, בכיוון למאוטהאוזן, באופחי העילית. הגעת למאוטהאוזן ושם שוחררת. הובילו אותי לשם ושם שוחררתי, על ידי צבא ארצות הברית. דוקטור סבציוס, יש לאדוני שאלות לעד הזה? Nein, ich habe keine Frage. אין לי שאלה. מר גוטמן, מתי נהרסו מתקני תאי הגזים באושוויץ בירקנאו, אתה יודע במקרה? אני יודע את זה רק מפי שמועות שהתהלכו בין האסירים. אני יודע שזה היה, אינני יכול לקבוע תאריך מדויק. בימים המאוחרים של סתיו 1944. אני רק רוצה להוסיף לכך שלא האמנו בכך. לא האמנו, בכל אופן אנחנו, היהודים, בכל אופן אני אישית, לא האמנתי בכך. אבל אחר כך התברר שזאת הייתה עובדה. אחר כך לא הוצאו עוד אנשים להורג, או איך זה היה? למשל, באותו מצעד המוות שבו אני הלכתי, קראתי לו ככה מצעד המוות. אלה היו שרידים מאושוויץ שהם החליטו לפנות אותם. אנחנו טבענו שנתקומם, מכיוון שחשבנו שליהודים אין שום סיכוי. אבל המחתרת אמרה לנו שעלינו ללכת עם הפינוי, כיוון שיש להם ידיעות שזהו פינוי ממש ולא הוצאה להורג. ובדרך, מי שנקע רגלו, מי שנחלש לרגע, מי שמוכרח היה להתיישב לדקות מספר, נורא.
רציתי לומר שאותה קבוצת יהודים שלנו הייתה הולכת שלובת זרוע ועזרה במידת יכולת לאלה שנחלשו, והיינו סוחפים אותם, והגענו כולנו למאוטהאוזן, ומחוץ לאחד שהם הרגו אותו ברגע שניסה להציל חבר, נשארנו בחיים. טוב, תודה מר גוטמן, סיימת את עדותך. כמו שהודעתי קודם, הישיבה הבאה תהיה ביום שני הבא בשעה 10:30. תתחיל בשעה 10:30 ותימשך עד שעה 1 בלי הפסקה. נפסיק עכשיו. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt is over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.